מה עם נסראללה? אני קראתי דוח מודיעין על נסראללה. תודה רבה לך. תודה. ומהדוח הזה, וגם מדברים אחרים שהצטברו, אני הגעתי למסקנה שהוא הציר של הציר. הוא החליף את סולימני. הוא נהיה האיש שמניע את כל המערכת, טבעת החנק סביבנו. לא רק שאיראן מפעילה אותו, עוד יותר מזה, הוא מפעיל את איראן. ואמרתי, אם נחסל אותו, אנחנו נשבור את הציר. תשבור את הציר של הציר. ואז באה שאלה, מה המחיר של לעשות את זה? כי יהיה מחיר. ולכן היה דיון לא פשוט. אגב, לגיטימי. אני אומר לך, אני מעודד, גם כשראשי המערכות לא תמיד מסכימים איתי, לא כולם מסכימים איתי. אני חושב שזה חשוב לדון בזה, ועלו שתי התנגדויות, או שתי הסתייגויות. הסתייגות אחת, שפעולה כזאת, לשבור את הציר של הציר, איראן תגיב במתקפת טילים אדירה עלינו. ומי יודע מה יקרה אחר כך. אני חשבתי שזו שאלה לגיטימית. ועלתה גם הסתייגות אחרת. אמרו, אבל חייבים להגיד לאמריקנים. את זה פסלתי על המקום. אמרתי, להגיד את זה לאמריקנים, זה כמו להגיד את זה לנסראללה. זה ידלוף תוך 5 דקות. ולכן זה יפסול את העניין מעצמו. ושקלתי את הדברים. היינו בישיבת קבינט שלא הייתה פה אחד. ראיתי שעוד לא הייתה הסכמה, אמרתי, אני אחשוב על זה. הייתי חייב לנסוע לאום, לתת שם נאום, בדרך אחרי שעה קלה שישנתי שם, במטוס. התקשרתי בקו מובטח לראשי המערכות, ואמרתי, החלטתי, אנחנו עושים את זה. ונחתתי בניו יורק, במלון ריג'נסי, העלינו את כל הקבינט על השיחה הזאת, קיבלנו את ההחלטה, וכשהלכתי לאום, לתת את הנאום, אני כבר ידעתי שהמטוסים שלנו, זה רק שאלה של דקות, הם יחסלו אותו. כלומר, אתה עולה לנאום כשאתה יודע שהולכים לחסל אותו. כן. איך זה היה? זה היה טוב, משום שלא רציתי להתעכב עם ההחלטה הזאת, בגלל זה עשיתי אותה, על אף הסתייגויות, מסיבה אחת, שהוא עמד לעזוב את המקום שלו. ואם לא היינו הורגים אותו שם, הוא היה חומק מידינו. ולכן ההרגשה שלי הייתה, למה זה לוקח כך הרבה זמן? אבל... אתה מחכה תוך כדי שאתה נואם. מחכה תוך כדי, כן. הבנתי.